למה הם באים לפה, אדוני? למה הם באים לפה אנשים? אני לא יודע, אני לא מכיר אותם ולא... הנה, זה אלי אבידר, הוא לא עוזר לך באיזשהו צורה, הוא עוזר לך בחור הזה, הוא עוזר לכם לפתור את העניין. אז למה הם באים? למה הם באים? משה, הוא ביקש שלא תבוא, הוא יושב ביחד עם משה, הבחור פה פלסטיני המתוק. יעזור, רק הסתדרו ביניהם, למה אתם באים לפה להפריע לי? אתה מסכים איתי שהנוחות שלהם רק מפריעה פה, הם רק עושים פה בלגן? היהודי האלה? אני לא יודע, לא מכיר אותם, ולא רוצה להכיר אף אחד, אם אני מטייל שם, ומושה לא יודע איפה אני מטייל, אני מטייל איך שאני רוצה, ולא מדבר איתי. נו, אתה רואה, אז אין בעיות ביניכם. אבל לא יודע מה יש ביניהם מלפני, אתה מבין? לא, הם טוענים שהם יעזור לכם. לא, לי, אני לא רוצה שאף אחד יעזור לי. אבל למה באים לפה? הם קיימים כסף מאירופה, הם קיימים כסף מאלמניה, ובאים לפה רק להציק, רק לעשות בלגן. רק לעשות כאוס בין יהודים לערבים, זה מה שהם באים לעשות פה.